במהלך חקירה של משטרה צבאית נתגלו בטלפונים של חיילים תמונות של התעללות בפלסטינים. הסרטונים נמצאו לפני שנה, אבל גם היום מצ"ח עדיין לא הצליחה לפענח. מי ביצע את המעשים? הכתבה של גיא פלק. הסרטון הזה וסרטון אחר נמצאו בטלפונים הניידים של חיילי צה"ל במהלך חקירת מצ"ח. זה התחיל בהעלבות והפך מיד למכות. כבר לפני שנה שידרנו את הסרטון הבא. אז טענו באוזנינו חוקרי מצ"ח כי יחקרו את מקור הסרטים, וכי החקירה העלתה בשלב הראשון כי הסרטונים לא צולמו וההתעללות לא בוצעה בידי החיילים שבטלפונים שלהם נתפסו הסרטים. מתי צולמו הסרטונים? מי הם הפלסטינים? מן הסתם מבוקשים. מי הם החיילים המתעללים? במצ"ח לא הצליחו בינתיים לספק את התשובה. גיא, זה נראה כמו חקירה פשוטה למדי, איך מסבירים בצה"ל ששנה אחרי ועדיין לא נמצאו האשמים? כן, אז קודם כל החקירה העלתה, וזה כבר אמרנו כבר בשלבים הראשונים שלה, שהחיילים שנעצרו והסרטונים האלה נמצאו בטלפונים הסלולריים שלהם, הם לא אותם חיילים שהיו מעורבים בהתעללות הזאת, והם גם לא אלה שצילמו אותה. הביקורת שלנו בנקודה הזאת היא שהחיילים שמצאו בטלפונים שלהם את הסרטונים האלה, הם הואשמו בעבירות אחרות וחתמו איתם הסדר טיעון מקל מאוד, רק כחודשים בודדים במאסר. נדמה לי שבצבא, בפרקליטות הצבאית, הם ירו לחתום איתם על עסקאות הטיעון ולא אילצו אותם לגלות באיזה אופן הסרטים האלה הגיעו לטלפון הסלולריים שלהם, ואם יש להם מידע שיכול לשפוך אור על העניין הזה. עכשיו לתגובת דובר צה"ל, וכך הם מוסרים לנו מדובר צה"ל. הפרקליטות הצבאית הורתה למצ"ח לפתוח בחקירה לאור החומר שנתפס. חקירת מצ"ח העלתה כי הסרטונים לא צולמו על ידי החיילים, כי מקור הסרטונים או אנשים המעורבים בצילומים אינם ניתנים לאיתור. כן התעורר ספק לגבי אמינות הסרטונים, אומרים בדובר צה"ל. צה"ל רואה בחומרה פגיעה בכבודה של האוכלוסייה הפלסטינית, ובכלל כך צילום משפיל של עצורים פלסטינים. צה"ל פועל במישור האכיפתי והחינוכי כדי להטמיע מסר זה בקרב חייליו, לשון תגובה דובר צה"ל. האשמים לא ניתנים לאיתור. גיא, תודה רבה. ישראל תעביר לרשות הפלסטינית את הכספים ש...